האמת, שאני צריך את העזרה שלכם עם הבחור הזה, הוא לא מצליח להיפגש. להיפגש עם מי? עם מי נפגש? עם מאיר. מה נעשה לו שהוא כזה צור? אני גדליה, עלה והצלח. מבחינתך מספיק להינהל במחסן עם סט גמרא וזהו. מה רע בזה? זה אחלה, זה למה אף אחד לא רוצה לצאת איתך. מאיפה אתה יודע את זה? לא אמרתי כלום. אני נפגשתי כבר עם 34 בחורות, ואף אחת לא רצתה להמשיך. ואני ממש מאחל לך בהצלחה. כי אני רוצה להתחתן!